הזמן הוא טס, זה לא נתפס שאני אבא מקיץ מן הילדות אל המציאות שאני חי בה. זוכר איך אחרי 3 נגמר האוויר, אמרתי חכי, אמרת לי תראה, הם קצת יגדלו ותבין. פתאום הם 6, עוד רגע 7 וכמה שהם מדהימים, אבל הלחץ גדל, בנה לו מגדל, הלב יש רק 2 חדרים, והמצפון עובד גם שבתות וחגים. אתם נור, אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. כפורה שלי. מה את אומרת? אלי? אלינור, I love you. וטוב? תודה. את מתגעגעת לאלינורי? כן. כן? תביא לה נשיקה. נורי, אני אוהבת אותך. מה עוד רוצה להגיד לה? שמה? תתגעגעי אליה? אני מתגעגעת אליה. מלא מלא מלא. מלא. רוצה להגיד לה תודה. תודה. על הכל. על הכל. אוקיי, ועכשיו את רוצה להראות לה את הריקוד שלך? כן. יאללה, 3, 4 ו... וואו, וואו. עכשיו זה ריקוד קידה. וואו. תעשי עם החצאית, איך את עושה עם החצאית? עם הרגל אחורה? תביא נשיקה גדולה לאלינורי. נשיקה. אלינור, אני אוהב אותך. ומה אתה רוצה עוד להגיד לה? אני רוצה להגיד לה אלינורי. כן? אתה רוצה לקרוא לה בשם שלה? אתה תתגעגע לאלינורי? כן. כן? ומה אתה תמיד קורא לאלינורי? מה אלינורי? ביי ביי. נכון, אנחנו נגיד לה ביי ביי, אבל מה אלינורי? אלינורי היא פרינסס של מי? מלכה. היא מלכה? זוכי, אתה פרינסס שלי ואני מאוד מתגעגע. נו, את רוצה להתחיל? כן. מה את רוצה להגיד לאלינור? תודה על הגן היפה הזה. כן? את רוצה לשיר שיר? תודה. For every day gives to be the future and my history, תודה לך. You're the reason I music and the time, תודה לך. I know that there's a reason a plan. תפארת. תעשי לאלינור נשיקה. תעשי לאלינור נשיקה. תפארת, תפארת. נשיקה. תודה. תודה לך השם. כולן שם תודה לך. אם אתה רק לשיר. תודה. תודה. תודה לך. תגידו ביי לאלינור. תעשו ביי אלינור. לא ביי. נתראה. נורי זה אותי. תגיד לה, אתה מתגעגע לאלינורי? כן. תגיד לה, I love you אלינורי. נורי. תן לה נשיקה. איפה סילביה? גם לסילביה וליולנדה. תן להם נשיקה. גדולה. תודה. לימאי, מה את רוצה להגיד לאלינור? תודה. על מה? תודה. תודה שמה? תודה שהייתי אצלה ותודה שהייתה דמות שלי. ואת אוהבת אותה? כן. תגידי לה. אני אוהבת אותך. נשיקה. כל הכבוד. Elinori, we can't thank you enough for everything you've done for us and for our babies that they will carry with them forever. Shaya's time with you, Yolanda and Sylvia was so special. We miss you so much already. ואוהבים אותך, אלינורי. Miss you.
I want to go to my new Beta Sefer, and I really want Elinori, but I can't. And I is going over there, and I really want her. You want to take, את רוצה להביא את אלינור איתה? כן, איפה? לבית הספר. לבית הספר החדש שלך? כן. ואיפה תשימי אותה? תשמרי עליה? כן. כן, ומה עוד? ואני אשים אותה שלי תעמוד. כן? כן. שהיא תשמור עליי? כן, ואני אקח אותה באוטו שלה. ומה עוד? ואני אשים אותה באוטו. מה את אוהבת על אלינור? מה את אוהבת להגיד לה? אני אוהבת להגיד לה שלי, תבוא איתי לבית הספר או אחרתו. איזה כיף. ואת רוצה לשלוח לה נשיקות וחיבוקים? תשלחי לה נשיקות. וחיבוק גדול. תגידי לה, את אוהבת אותה? כן, אני אוהבת אותך. תודה אלינור להכל. תודה לאלינור להכל. חיים. אלינור, אני אוהבת אותך מלא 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 מלא. ותודה. מלא מלא מלא. מה אנחנו אומרים לאלינור? I love you. ותיתן לה נשיקה. אנחנו רוצים להגיד לך תודה על זה שאת תמיד דואגת, וכיף לנו שאנחנו לא נפרדים, ויש לנו איתך עוד שנה, ואנחנו אוהבים אותך. נשיקה, תן לה נשיקה לאלינורי.